שלום חברים, ברוכים הבאים לסווטה טרוסו. שמי סווטה, מה שלומכם? היום אשתף אתכם עם תבנית מיוחדת שקיבלתי אותה בהזמנה אישית מוודסקין, חברה שעוסקת בהכנה ציוד תבניות וחותכים מסנקט פטרסבורג. זה כבר לא הזמנה ראשונה שלי. כאן עכשיו רץ לינק לניסיון שלי להזמין מהם בחותך מולטיקטר, מה שנקרא, חותך סבון נפלא שאני משתמשת בו כבר שנה, נהנית מכל רגע, ממליצה בחום. המוכר התבקש להכין לי תבנית לפי המידות שלי. כמו ששמתם לב, אני עובדת עם תבניות סקיני. אני ביקשתי ממנו להכין תבנית שכאילו 3 תבניות סקיני מחוברות בו זמנית, על מנת שאוכל בבת אחת להכין כמות משולשת של סבון, אותו סבון, ואז במקום 12 חתיכות לקבל 36 בבת אחת. העבודה, כמו שתראו, מצוינת. בגלל קורונה, המשלוח לקח 3 חודשים, ורק חודש מתוך 3 חודשים האלה, התבנית ישבה פה בארץ, כן? דואר ישראל, כל הכבוד. התבנית עלתה $50, המשלוח עלה עוד 30, איכות מצוינת, תבנית שמתפרקת ואפשר להרכיב אותה גם כן בקלות. תכף תראו בחלק השני של הסרטון אני אראה לכם איך אפשר לרפד את התבנית הזאת או כל תבנית אחרת. כל תבנית, אפילו קופסת נעליים, היא יכולה להפוך לתבנית. כל קרטון יכול להיות תבנית שבו אפשר להכין סבון. לא חייבים דברים כאלה יקרים. החוכמה היא להוציא את הסבון אחר כך בשלמותו, ויש טכניקה איך אפשר לקפל את הנייר, נייר אפייה או נייר הקפאה, ולחלוץ את הסבון. מתקבלות גבולות סבון ברורות ויפות, והסבון נראה ממש טוב. אין את הקיפולים האלה בצדדים. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז החבילה הגיעה ארוזה מאוד מאוד יפה, באופן שטוח, עם קבלה, עם תעודת משלוח, הכל יפה וגלוי. אני פותחת את האריזה ומאוד מסתקרנת מה יש בפנים, כי חיכיתי כל כך הרבה לחבילה הזאת, שמאוד מאוד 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 התרגשתי לראות מה יש בפנים. ארוז יפה. התבנית מורכבת מחלקים שמהם אפשר להרכיב אותה. החלקים 4 צדדים, תחתית ומכסה. אני מנסה עכשיו לראות איך אני מרכיבה את זה. לא, זה מכסה. הנה, כן, זה תחתית. תחתית צד אחד, צד שני, בעוד צד. אני אף פעם לא הרכבתי כאלה תבניות, אז קצת לקח לי זמן, אבל לא נורא. הנה, בסופו של דבר אני מוצאת את הדרך להרכיב את זה נכון, על הצד. שמה על הצד, מרכיבה את התחתית. אוקיי, 2 צדדים הורכבו, צד שלישי, והצד הארוך. יותר נוח בעמידה כבר על התחתית להרכיב אותו. ככה, יופי. עכשיו יש פה בנוסף 2 מוטות. מוטות עם אומים כאלה שמדורגים בצדדים, בשביל לחזק את התבנית. אני פותחת צד אחד, מסתכלת איפה זה נכנס. יש כאלה מין מקומות מיוחדים להכניס את המוטות, משחררת ומבריגה ומחזקת, וזה באמת לא קשה. הנה עכשיו תראו מקרוב איך אפשר להרכיב את התבנית ממש בקלות, אפשר להגיד ב3 שניות, ממש ככה. הנה תראו איזה יופי, מורכב חזק. עכשיו אני בודקת שהכל טוב ויפה, מתאים על המילימטר. זה המכסה, גם כן יושב טוב, בראבו. אני מרוצה. תכף אני מביאה כמה סבונים, לבדוק שזה באמת ארוך ונכון. ואז במקום לקחת סרגל, שתכף אני אקח סרגל, אני מתחילה לסדר את הסבונים. טוב, אמורים להיות 12 סבונים לאורך. עכשיו אני בודקת רוחב של סבון, כי הסבונים טיפונת מצטמצמים בזמן ההבשלה. מעולה, הכל טוב, אני מרוצה. זה החלק שבו אני אדגים לכם איך מרפדים את התבנית, או כל קופסה אחרת, כל קרטון, שיכול בשנייה להפוך לתבנית מקצועית. אוקיי, אנחנו צריכים נייר.
נייר אפייה או נייר הקפאה עם הצד המבריק כלפי מטה, כלפי פנימה של תבנית או של קרטון. אוקיי, גוזרים חתיכה שלוקחים בחשבון שיש צדדים. אני מסמנת את הצדדים על הנייר, מקבלת מלבן. ואת המלבן הזה על הנייר אני מקפלת אחר כך. הנה תראו את הצדדים, צד אחד וצד שני ושלישי ורביעי. צריך להשתדל לקפל את זה בזווית ישרה. אתם צריכים להסתמך על הקצוות של הנייר, לראות שהם יוצאים ממש ישר. אוקיי, אנחנו מקבלים כזו קונסטרוקציה. מקפלים פנימה את הצדדים ומכניסים את הנייר בצורה מקופלת, בצורה כזאת לתוך התבנית. עוברים על הפינות, שהפינות יהיו מסודרות ממש טוב. שלב הבא, נקפל את הצדדים, נמתח טיפה את הנייר שהוא לא יהיה רופף, ואני לוקחת מספריים וגוזרת איתם עד העץ את הפינות של הנייר, פשוט ככה, ממש את הפינות המקופלות, גוזרת עד התבנית. מה שנוצר זה כזה דבר קצת חתוך, הנה אפשר לראות. עכשיו אני לוקחת את הצדדים ומדביקה אותם עם צלוטייפ שקוף. עם הטייפ שיש לכם אפשר לעשות את זה. פשוט מחזקת שזה לא יזוז. אם יש אקסטרות של נייר אני גוזרת אותם גם כן. ומותחת מעט. מחזיקה עם יד אחת בפנים. מותחת את הצד. ומדביקה אותו ככה. הנה אתם רואים. שלב הבא זה שלב טיפה יותר אומנותי, אבל הוא בהחלט אפשרי. ברגע שאתם מתחילים ליישר את הצדדים הארוכים של הנייר, הנייר בפנים מתחיל להתקפל, ואז אתם מקבלים צורה כזאת של עטיפה. הנה אני עכשיו אדגים לכם את הצד השני. כאשר אתם מתחילים ליישר את הנייר הצדדי, הפינות מתקפלות ב-45 מעלות. והן נשארות, הפינות נשארות בין הקיר של התבנית עצמה, לבין הנייר שאתם מותחים. אני משתדלת להגיע למצב שהנייר בפנים מתוח ללא קיפולים, מורידה את העודפים של הנייר, וזה יוצא פשוט מושלם וחלק מחלק הפנימי. למעשה מתקבלת חתיכה אחת שלמה של נייר, לכן כשאתם תמזגו במין ריפוד שכזה של סבון, הסבון לא ינזל לכם ולא ילכלך לכם את התבנית. הפינות הן 90 מעלות, הנייר מתוח ולא יעשה קפצ'וצ'ים וסימנים על הסבון. מושלם. אז תודה רבה, אני מקווה שלמדתם. אם כן, תעשו לייק, תכתבו תגובה. ניפגש בסרטון הבא.